שם חזק! טוב, שלום חברים, אנחנו כאן בנתב"ג, זה נראה כמו... אתם רואים איזה מאותגרים שכנית אנחנו נוסעים. הם עושים ולוג מתחרה. הם עושים ולוג מתחרה לנו. ונעדכן במטוס. שם חזק! לא צילמת. הנה, נדבקנו בדרך לאילת. ויש לנו ולוג קטלני. יש לנו ולוג קטלני ושם חזק! אתה יודע איך נקל במטוס? אני רוצה לשאול שאלה. אם אני צריך להשתמש במסכה, ויצא לי מסכה, איך אני משתמש במסכה? נעד כן שנלחץ, וזה אורן יעשו מה ללב. There's a place I go when no one knows me. It's not lonely. It's a necessary thing. It's a place I made up. Found out what I made up. The nights I've stayed up. Counting stars and fighting sleep. טוב שלום חברים, אנחנו כאן, הגענו למלון. אני אעשה לכם ככה סיור חדר. אז כאן עדי ישנה, זאת עדי, תכירו. כן, כאן, זה כאילו ספה נפתחת כזאת. אני גם עייפה, בגלל זה נראית ככה. עדי הולכת לישון. יש לנו כזה כאן פינת אוכל של... לא יודעת אם נהיה בה. רגע, חצי פינת אוכל, זה גם טיפור. זהו. זה כזה שירותים. הוא איזה ריח של סבון, כי הרגע עכשיו כאילו, הרגע קיבלנו... לא, אבל אם באמת לא נכנסים לפה, תקשיבי. הם לא יכנסו לכאן בשום עולם. אם הם ישנים בתוכל הזה אצלם. וכאן אני ישנה. הנה מיזבי. וזהו בגדול, רוצה לראות את הנוף? לא. Lonely, I'm Mr. Lonely. I have nobody. שלום, שרי? עומר פיינגולד, הבן שלי, הוא אצלך במקרה? אוקיי, בסדר, תודה שרי. הלו. שלום לכולם, אנחנו כאן באייסמול, אני רוצה להגיד שלום. שלום. ו... היי, היי. לא. מה נתקע? ואנחנו... אנחנו קוראים לבלוג... שם חזק. אנחנו מקווים ש... יו יו יו! תראו את מתנו נופל. ו... ועומר ועדי שם. מופלים. So what, we get drunk, so what, we smoke weed, we're just having fun, we don't care who sees, oh, shit. So what, we go out, that's how it's supposed to be, you know I'm as for love, you know I'm as for love, you gotta let it free, So what, I keep it rolled up, sagging my pants, not caring what I show, keep it real with my niggas, keep it playing for these hoes, and look clean, don't it watch it the other day, watch how you lean on it, eat me some 501 jeans on it, roll joints bigger than King Kong's fingers, and smoke them hoes down to they stingers, you a class clown, and if I skip for the damn with your bitch smoking gray, you know what, it's like I'm 17 again, hiya vlog, hi, אני בבלוג, אני עכשיו בבלוג, אני relevant selling it dipping over time keep slipping away sipping the sink like I'm dipping like a leaf of the wind so what we smoke weed we're just having שלום, הגעתם לבלוג שלנו, אנחנו באילת בחוף של מוש בכלל. רגע, צריך להציג את עצמנו שוב. טוב, אני מתן אלגרבלי, זאת זיו,
זיו. ואנחנו בבלוג. אבל אנחנו כרגע בבלוג, כמו שאתם כרגע הבנתם, אני מתן ויש פה שתי זיווים, כלומר, זיו הבת, זיו הבן. אנחנו עכשיו בחוף של מוש. קבלו את החוף של מוש. מוש. זה חוף מוס. קיצור, אנחנו נחזור אליכם עם ההגרלות, הדברים הכי שווים שיש בעולם. אז יאה, נחזור אליכם. רגע, אני עושה את טרנזישן. ככה. כן, זה לא ככה, אתה צריך לזה ואז לחבות. ואז מחבים כבר שלמה. לפעמים במסע ומתן מורידים אותנו נמוך, וזה קורה ביני. אנחנו כאן ביום השני בערב ואנחנו בלוג שם חזק. ואנחנו יום בערב, אני אסביר לכם מה בערך ככה עשינו. אנחנו מסעדת הלוויתן, היה ממש ממש טעים, נכון? המבורגר בלוויתן, כן, נכון? עומר הוא מורן. אז זהו, אז עומר הוא מורן. רגע, יש תמונה, אבל לא רואים אותי, לא רואים אותי. קיצור, היינו בסקייפרום, שאיך קראו לו? עבר עתיד. אני עושה על צופן דה וינצ'י, אני יודעת. מה הקשר צופן דה וינצ'י? זה דה וינצ'י. דה וינצ'י, רק דה וינצ'י בלי צופן. וזהו. עדיף לך משהו לתרום לבלוג. אל תלכו לסקייפרום. בקיצור, בהמשך לקודם, לפני שעשינו אי פייב. אז הבנים מתחילים... הבנים מתחילים, איפה אתם רואים על שני? עוברת פה משטרה, כחולים! אז הבנים מתחילים, אז הבנים, תסכימי איתי פה, הבנים מתחילים, תקשיבי גנוח. אנחנו ממש מובחות. ממש מובחות. קשה לנו. אין, כאילו זה משהו מביך, פשוט מביך. כאילו עומר ממש הלך לעבר לגישלי, את נראית ראיו. את נראית ראיו? הנה, זיו לא מפסיק לעשות את ה... עכשיו בואי נפסיק בשנייה שזה, לא משנה. תראו, תראו. אני צריכה להתמודד את כל הדבר הזה, פשוט. קצת קשה לנו העניין. קצת קשה. Tomorrow. טוב, שאנחנו מדהים, אנחנו כאן. יש כאן ריח של קי. אנחנו מדהים לספורט ימי. נקווה שאנחנו לא נפגוש כריש לוויתן, גדול. ושאני לא אפול כמו הסירה. אנחנו בדרך לספורט ימי. לספורט ימי. ואנחנו בבלוג שם חזק. וואי, לא היה אזכור שם, זה כל היום. כן, לא, בטח, אני אמרתי את זה פעם היום. בסדר שאני אמרתי. מה? אני מקווה שהיום משתאים, אני אצלם לכם את האופן. לשפועלי טמפיוניה, לביטון שטה, אלה ז'וטו לאופה, לשישו לטה, אמפואר שולטון, לטיספונרו. קר, אז באמת שלא צדמתי לכם את האוכל, אז לא נורא, היה טעים. נכון, היה טעים? בפסטורי? לדעתי לקוצ'ינה יותר טוב. קיצור, הם מרוצים. היי, ולוגי. רגע, זה לא ולוג. וואי, איזה תאורה מלחיץ. צריך כל פעם. צריך, תביא לי להגיד את השם של הוולוג. דובי. אנחנו בוולוג שם חזק. שם של מלאכים. מלשיני, מלשיני, מלשיני. אני רוצה לספר לוולוג את המוטיב שלנו, של הטיול. יש לנו מוטיב על המספר 7 בטיול. עדי. עומר, מה היה לנו מספר 7? זה לא מוטיב, זה מספר טיפולוגי. אוקיי, מה היה לנו מספר 7, עומר? תספר. אתה עושה 7 באסקייפרום המשחיר. הוולוג בכלל לא ידע מה עשינו. סיב מספר 7 וה7 דקות לפיצה של הפיצה. ו7 עתוקי.
אז קיצור, כן, אמרנו כבר על שבע טורקי. קיצור, נראה איפה עוד פעם המספר שבע יפגוש אותנו. צפו לי דקונים. אני מדבר. זה עג'י על הטרק, חברים שלי. מה זאת אומרת? לא הבנתי, רגע, מה? טוב, שלום חברים, אנחנו כאן ביום האחרון שלנו, בבלוג. שם חזק. אוי, אולי הוא יבוא לדלפקים של ישראל. מעניין. אז אנחנו עכשיו הולכים, אסדר לכם ככה סדר יום. אנחנו הולכים לארומה. הבלוג אפילו לא יודע שעשינו את פה ספורט ימי, כאילו... תראי כמה זה גרוע. בבית שאמרתי שעשינו ספורט ימי. אז אני אספר לכם שעשינו ספורט ימי. עשינו הבובשקי וקרייזי שרק. יש לנו תמונות, אני אביא תמונות לככה לבלוג, תראו. וזה עכשיו אנחנו הולכים לארומה, לאכול טיפה, אני חושב, אני לא רעבה כל כך. ואז נלך, נעשה איזה סיבובון בביג, ולחזור הביתה. 2 hours later. טוב חמודים, אז אנחנו עכשיו סיימנו את היום שלנו באבלה. אנחנו עכשיו לכיוון השאטל לשדה תעופה, ואני אדכה אתכם כל הדרך הזאת. מפתיעים, בוחן פתע. אז קנית לך כרטיס טיסה, אמרתי אין שום בעיה, טיסה, טיסה. בלוג שם חזק. נגמר. אז אנחנו כאן, בנתב"ג, הנה בר רפאלי. אוי, רפאלי. וזיו. אנחנו כאן. אנחנו בהרוד. אנחנו בשם של מלאכים. מה הציע? ורגע. אם שמתם לב, אתה מוחרם לטיול. אתה בכלל, אתה חכם, הכי גדול. לשבוש את הכי חרה בכל הטיול הזה ואת לא יודעת מה נהיה ממך כי נהיית גם חרה לא יודעת מה נהיה אחי, אני לא אוהבת להיכנס לחבו פנימית של חרה הוא זה בן אדם חם אבל את לא בחבו פנימית של עומר, את בחבו פנימית שלי אף אחד לא רוצה להיות בחבו פנימית של עומר אז אנחנו עכשיו נוסעים סליחה, את נראית גמורה היום היי, נו בואי נסיעו אתם גם נעשים בחבו פנימית של עומר מה? יורדים על זה? סיכום וואו, כן, את נראית גמורה סיכום סיכום, אבל איפה קנית את המכלות הזה הוא ממש מיד אבל אפשר לעשות סיכום אפשר לעשות סיכום נתפגש בכל השנים שעברנו כמה בדרך אספנו תראי הפכנו להיות גדולים היו מלחמות וניצחנו כמה רחוק שהגענו הפכנו להיות